אז נסתכל על שני המקרים הפשוטים הבאים. מקרה ראשון, מסה M נמצאת מעל הקרקע. על המסה פועל אך ורק כוח אחד, mg כלפי מטה, ואם כך ברור שלמסה תהיה תאוצה של g. מקרה שני, פשוט אפילו עוד יותר. מסה M מונחת על הקרקע. על המסה פועלים שתי כוחות, mg כלפי מטה וכוח נורמלי כלפי מעלה. לפי החוק הראשון של ניוטון, היות והמסה נמצאת במנוחה, כוח mg שווה לכוח הנורמלי, ואנחנו יכולים לומר שהתאוצה שווה לאפס. נשלב עכשיו את שני המקרים האלו בתוך בעיה אחת. מסה ראשונה, M1, מונחת על גבי משטח אופקי. מסה שנייה, M2, נמצאת באוויר. אילו אין קשר בין המסות, המסה M1 מונחת על המשטח האופקי, התאוצה שלה שווה לאפס, המסה M2 שנעזבת יורדת בתאוצה G. ועכשיו נחבר אותם בחוט. העיגול הזה זה בעצם גלגלת חסרת חיכוך, כך שהחוט יכול לרדת לאורך הגלגלת וללא שום בעיה, הגלגלת לא מאטה אותו ובעצם לא משפיעה על התנועה של הגופים. חשוב להדגיש, המערכת הזו תזוז. אם אין חיכוך, לא חשוב עד כמה המסה M1 תהיה כבדה, המערכת תתקדם. המערכת תרד בתאוצה. היות פועל כוח על המסה M2, הוא גורם למסה M2 לרדת למטה, והיא גוררת בעקבותיה את המסה M1. נקודה חשובה. התאוצה תהיה בהכרח גדולה מ-0 ובהכרח קטנה מ-G. אילו המסה M1 הייתה מונחת על המשטח, ונניח היינו קושרים אותה למסה M2 שהגודל שלה 0, התאוצה הייתה 0. אילו המסה M2 הייתה נמצאת באוויר והיא הייתה קשורה למסה M1 מאוד קטנה, התאוצה הייתה G. כך שאנחנו בעצם בבעיה מהסוג הזה נמצאים בין שתי קצוות. קצה ראשון זה הקצה של תאוצה G, וקצה שני זה הקצה של תאוצה 0. כלומר, הציפייה שלנו היא לקבל תאוצה שהיא בין 0 ל-G. במה התאוצה תהיה תלויה? היא תהיה תלויה ביחס שבין M1 ל-M2. ככל ש-M1 יותר כבד מ-M2, אנחנו נצפה לתאוצה יותר קרובה ל-0. ככל ש-M2 יותר כבד מ-M1, אנחנו נצפה לתאוצה שיותר קרובה ל-G. את הבעיה נפתור באמצעות שיטת ששת השלבים שלמדנו. שלב ראשון, נסרטט שרטוט. יש לנו ציור. שלב שני, נקבע כיוון חיובי לכל המערכת. אנחנו מעוניינים שהבעיה הזו תהיה בעיה חד-ממדית. ולכן הכיוון החיובי כאן יהיה קצת שונה מהרגיל. אנחנו נקבע כיוון חיובי כזה. בבעיות מהסוג הזה, הכיוון החיובי יהיה הכיוון שבו אנחנו מנחשים שהמערכת תנוע. כאן קל לדעת שהמערכת פשוט תרד כלפי מטה, ולכן נקבע כיוון חיובי מהסוג הזה. זה אומר כיוון חיובי כש-M1 נע שמאלה ו-M2 נע כלפי מטה. שלב שלישי, נסרטט את כל הכוחות שפועלים על כל אחת ואחת מהמסות. על M1 כמו על M2 פועל M1G, על M2 M2G. פועל כוח מתיחות T על M2 כלפי מעלה. והיות ומדובר בחוט אידיאלי, המתיחות קבועה, על M1 פועל כוח T שמאלה, והיות ו-M1 מונח על המשטח, פועל עליו כוח נורמלי כלפי מעלה. שלב רביעי, נבטל כוחות שלא תורמים לדינמיקה, כלומר לתנועה. M1G וכוח נורמלי מבטלים אחד את השני, היות ולא קיימת תנועה בציר האנכי, נוכל מיד לבטל את כוח נורמלי ו-M1G. אם כך, על המסה M1 פועל אך ורק כוח T בכיוון התנועה,
על המסה M2 פועלים שתי כוחות, M2G בכיוון החיובי שבחרנו ו-T נגד הכיוון החיובי שבחרנו. שלב חמישי, נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל מסה ומסה. M1A שווה ל-T. אנחנו כותבים את T בפלוס היות והוא בכיוון החיובי שבחרנו. M2A שווה ל-M2G בכיוון החיובי, פחות T. אם נחבר את המשוואות, נקבל M1A ועוד M2A. M1 ועוד M2 כפול A שווה ל-T ועוד M2G פחות T שווה ל-M2G. כלומר, קיבלנו שהתאוצה היא M2 לחלק ל-M1 ועוד M2, כל זה כפול G. נסתכל על התוצאה. קיבלנו כאן גודל שהוא בהכרח קטן מ-G, כי המונה יותר קטן מהמכנה. M2 יותר קטן מ-M1 ועוד M2. כמו שציפינו, התוצאה היא קטנה מ-G. התוצאה גם גדולה כמובן מ-0. אם M2 גדול מ-0, התוצאה שלנו תהיה גדולה מ-0. ככל ש-M2 יהיה גדול יותר, אז כאן יהיה לנו, אם M2 גדול באופן משמעותי מ-M1, בואו נכתוב לנו את מקרה הקצה, M2 גדול מ-M1, במכנה יש לנו M1 ועוד M2, זה בעצם M2. M2 לחלק ל-M2 זה 1. נקבל שהתאוצה היא שווה ל-G. כלומר, אם M2 גדול באופן משמעותי מ-M1, יש לנו כאן בעצם גוף שנופל נפילה חופשית, והוא קשור בחבל לאיזשהו משהו קטן וזניח. אנחנו מצפים לתאוצה שהיא בערך G. אם לעומת זאת, M2 קטן מ-M1, כלומר, M1 היא מסה מאוד מאוד כבדה ביחס ל-M2, אז M1 ועוד M2 זה בעצם M1. אנחנו מחברים מספר גדול עם מספר קטן, המספר הדומיננטי הוא המספר שנשאר. ואז נקבל במונה M2 לחלק ל-M1, מספר קטן לחלק למספר גדול. התאוצה תהיה פחות או יותר 0. קיבלנו את מקרה הקצה השני. אנחנו יכולים לראות שאנחנו נמצאים בין תאוצה G לתאוצה 0, הכל תלוי ביחס בין M1 ל-M2. נרצה לבחון את המתיחות בחוט, כלומר מהו T. גם כאן אנחנו יכולים קודם כל לחשוב על מקרה הקצה. אם המסה M1 מאוד קטנה, אנחנו נצפה ש-T יהיה פחות או יותר 0, היות ו-M2 ירד, והחוט לא יצטרך להתאמץ מאוד בשביל לסחוב את M1. אם לעומת זאת M1 הוא כבד, אנחנו נצפה שהחוט יתאמץ הרבה יותר, ונצפה למתיחות יותר גבוהה. בואו נמצא את T. T הוא M1 כפול A. זה אומר ש-T שווה ל-M1 כפול התאוצה שמצאנו. שווה ל-M1, M2, לחלק ל-M1 ועוד M2, כל זה כפול G. נסביר את התוצאה. אם M1 שווה ל-0, זה אומר שהחוט לא מתאמץ בכלל, אין לו מה למשוך, אנחנו מקבלים T שווה ל-0. אם M2 שווה ל-0, זה אומר שהמסה M1 לא תזוז, היא תישאר מונחת על גבי המישור האופקי, כי שום דבר לא מושך אותה. גם כאן נקבל T שווה ל-0, כי החוט לא מתאמץ. מעניין יותר יהיה להסתכל על הקצוות המקרה שבו M1 גדול מ-M2 או M2 גדול מ-M1. כאשר M1 גדול מ-M2, במצב הזה יש לנו M1 כפול M2 לחלק ל-M1 ועוד M2. M1 ועוד M2 יהיה שווה בעצם ל-M1, ואז במונה יש לנו M1 כפול M2 לחלק ל-M1, נקבל בסך הכל M2, כלומר T יהיה שווה ל-M2G. ננסה להבין את המשמעות של התוצאה. אם M1 גדול מ-M2, כל המערכת לא זזה. ואז במצב הזה, הגוף תקוע כאן. זה אומר שהחוט צריך להחזיק את M2 שלא תיפול. ולכן T צריך להיות שווה ל-M2G, כך שסכום הכוחות על המסה M2 יגרום למסה M2 לא לזוז. אם לעומת זאת, M1 קטן מ-M2,
זה אומר שהמסה M2 היא המסה הדומיננטית, מה שאמרנו שכל המערכת יורדת כלפי מטה בתאוצה G. בואו נסתכל על הביטוי. M1 ועוד M2 יהיה בעצם שווה ל-M2. M1 כפול M2 לחלק ל-M2 יהיה שווה ל-M1. נקבל ש-T שווה ל-M1G. המשמעות של הביטוי הזה היא שבעצם כל המערכת יורדת בתאוצה G. החוט אמור לספק למסה M1 תאוצה G. איזה כוח מספק למסה תאוצה G? כוח שהוא M כפול A, כלומר M כפול G, M1 כפול G. אם T שווה ל-M1 כפול G, בעצם כל המערכת יורדת בתאוצה G. אז אנחנו מקבלים את הקצוות. כלומר, במצב שאנחנו לא ממש מאפסים את M1 ו-M2, אם M1 גדול משמעותית מ-M2, T הוא M2G. אם M1 קטן משמעותית מ-M2, T הוא M1 כפול G.